לפני זה אנחנו רוצים לדבר על השפלות במקום העבודה. יש מנהלים שזו הדרך שלהם להשליט מרות. הם לא עוברים על החוק, ולכן לעובד יש בעיה להתלונן עליהם. אז מה בכל זאת עושים אם אתה מרגיש או את מרגישה שפשוט משפילים אותך על בסיס יומיומי במקום העבודה? עורכת הדין בטי מצר לוי היא מומחית לדיני עבודה והיא סמנכ"ל האיגוד המקצועי הסתדרות לאומית, והיא שומעת את התלונות האלה על בסיס יומיומי. מה את שומעת, בטי? אני שומעת סיטואציות שמביאות לידי ביטוי אטמוספירה של עוינות במקום עבודה. באמת גילויי השפלה, זלזול בעובד. למשל, איך זה בא לידי ביטוי? אני יכולה לתת לכם דוגמאות ממקרים שטיפלנו באופן אישי באותם מקרים. וזה דרך אגב רלוונטי לנשים וגברים כאחד, גם במקומות עבודה שזה צווארון כחול או צווארון לבן. אני יכולה לתת דווקא מקרה של משרד מאוד מאוד מכובד, שאחת מהמזכירות הייתה צריכה להדפיס איזשהו מסמך, וברגע שהיא לא הדפיסה אותו נכון, הגיע פשוט המנהל, קרא את המסמך ופיזר את כל גזרי הנייר מעליה בנוכחות עובדים נוספים. אני יכולה להעיד על מקום עבודה שהוא מקום עבודה מאוד מסודר, חברה מאוד גדולה, אבל הדרך שלך להתקדם זה לדאוג לקחת את הרכב של המנהל לשטיפה, לדאוג להביא קרחים או כיבוד בבוקר, מסכת של צעקות השפלות. אני הייתי עדה לסיטואציה שבה אמרו לעובד אל תיגע לי במקלדת עם הידיים המלוכלכות שלך, או סיטואציות שאומרים לעובדים תמתינו בחוץ עד אשר שאני אתפנה אליכם. לא, זה בסדר, מה משפיע בזה? להעמיד 2-3 מחוץ למשרד, כי אתה מנהל שיחות אישיות אחרי שעות העבודה, יש בזה דבר מאוד משפיל שאתה כעובד צריך לעמוד. אבל אלה עוד בריונות ניהולית שהיא גלויה. יש גם בריונות ניהולית שהיא סמויה, שמביאה סיטואציות כמו עשיית חרם על עובדים. זאת אומרת, אותו מנהל משתמש בכוח שלו, במרות שלו, כדי להעביר מסרים וליצור כלפי עובד או קבוצת עובדים אטמוספירה של עוינות. אני יכולה לתת דוגמה נוספת לסיטואציה של חברה שמעסיקה מבשלת בחדר האוכל, וכאשר אותו מנהל לוגיסטיקה נכנס ולא היה נראה לו איך שאותה מבשלת בשלה, פשוט העיף את הסיר. אז אומנם הוא לא העיף את זה עליה, והוא לא פגע בה פיזית, אבל הוא מאוד השפיל אותה. ואת לא סתם מציינת את זה, כי אם הוא היה מעיף את זה עליה, אז בוא נגיד שהייתה יכולה להגיש תלונה במשטרה על פגיעה פיזית או על... אני מדברת בדיוק על המקרים האפורים שהאדם הסביר, שכל אדם סביר שהיה רואה את הסיטואציה, היה אומר, אלו סיטואציות שהן לא צריכות לקרות במקום עבודה. דברים שהם לא חלק משגרת העבודה, אותם התבטאויות, לגלוג, למעשה סיטואציות שמבזות את העולם הפנימי שלך כעובד. ומה שעצוב יותר, זה שזה תמיד נעשה מול העובדים האלה, שהם הכי חלשים. אז יש הפתעה בהקשר הזה, דווקא באופן מפתיע. הבריונות הניהולית, אם אנחנו מסתכלים על דרגי מנהלי הביניים, מגיעה גם לעובדים שהם פופולריים, אמנם לעובדים שביחסית בגיל הם יותר מבוגרים, כי הם בדרך כלל יותר מאופקים, מקום העבודה יותר חשוב להם. הרי החוק, יש נסיבות מסוימות שהחוק מאפשר לך להתפטר בדין מפוטר, ואז כביכול אתה שומר על זכויות שלך, על זכויות הכלכליות. והשפלה זה חלק אתה צריך להוכיח בהליך משפטי שאלה באמת נסיבות שלא היה בהן לדרוש שתמשיך לעבוד. זה תהליכים משפטיים שהם לא פשוטים. בואי נגיד שצעירים, מלאי ביטחון עצמי, חזקים, שיודעים שיכולים למצוא עבודה אחרת בקרוב, ושיש להם גם רזומה יפה מאחוריהם, ברגע שמישהו יתלוש להם דף מול העיניים ויעיף את החתיכות מעל הראש שלהם, הם יגידו לו מותק, לך תחפש וימצאו מקום אחר. אבל אלה שהם מבוגרים יותר, שיודעים שזה עלול לעלות להם בהמון שבועות של לשבת בבית, שלא מרוויחים הרבה כסף, מהדרג הנמוך יותר, לא יעיסו, הם יבלעו את זה וימשיכו הלאה. אז זה בדיוק העניין. אנחנו טיפלנו במקום עבודה שהוא מקום עבודה זו חברה ציבורית שהיא נסחרת, ורוב העובדים שם הם עובדים צעירים, והיה מנהל אחד שפשוט היה מסתובב בתוך אולם הייצור עם עלה ביד ורוקע. פשוט מתופף עם עלה ביד,
והוא לא גילה את האלימות הזו באופן אישי כלפי גופו של אף עובד, אבל הוא השליט מורא ופחד, ודווקא להפתעתנו, אותה קבוצת עובדים צעירה, בסביבות גילאי 31, כלומר, הם יכולים בקלות למצוא עבודה, אמרו לא, אנחנו לא נוותר על מקום העבודה שלנו, אנחנו רוצים להילחם, ואנחנו מעוניינים מתוך איזושהי שליחות ציבורית לבוא ולמגר את התופעה הזו. עכשיו, גם עובדים ותיקים ועובדים מבוגרים יותר, אתה בדרך כלל מאשים את עצמך, או אומר לעצמך, טוב, אני יודע, הרי זה לא הטרדה מינית. זה תסמונת האישה המוכה. לחלוטין, זו תסמונת שאתה צריך... כנראה עשיתי משהו שהוציא ממנו את הכעס הזה. גם אתה הרבה פעמים שזה בא ממנהל, אתה עושה כבר את החשיבה, האם יש לו גיבוי מהנהלה, ואתה נוטה לחשוב שיש לו גיבוי, ושאתה לא תצליח מי אתה לעומתו, מי יאמין לך, ויכול להיות שיתייחסו לזה כמקרה חד פעמי. ופה למעשה אנחנו באים, יש מספר דרכים להתמודד. יש את הדרך שאתה יכול פשוט לבלוע את זה ולהגיד, אוקיי, אני ממשיך. יש את הדרך שאתה יכול להילחם בזה באופן אישי ולהתחיל לתעד ולבוא ולעשות אסקלציה וכן לפנות לדרגים הבכירים יותר ולנסות להציף את זה, אבל זה דורש המון תעצומות נפש, המון משאבים. שבדרך כלל ייתנו גיבוי. נכון, שבדרך כלל ייתנו גיבוי, או שאתה יכול פשוט להצטרף לאיזושהי רשת תמיכה. והרשת תמיכה זה ללכת, למשל, בפעילות שאנחנו עושים במקומות עבודה, זה לבוא מתוך מקום של ארגון עובדים, אנחנו גובים עדויות, אנחנו מגיעים בדרך כלל לא לאותו בריון ניהולי, בין אם הוא סמוי או בין אם הוא חבוי, מגיעים ומציפים את זה, ובהרבה פעמים זה עומד, האפשרות היא או שאנחנו יוצאים עם זה החוצה, אנחנו הולכים, מטפלים בזה, זה הופך להיות פומבי, או שאנחנו יכולים לשבת ביחד, לחשוב איך למגר את התופעה, לחשוב ולנסח כללי התנהגות, קוד אתי. בארצות הברית למשל, הנושא הזה מאוד מפותח. יש ארגון שכל התפקיד שלו זה לטפל, להגדיר ולקדם חקיקה על התנכלות במקום עבודה, על פגיעה במקום עבודה. אבל איך ייראה היום, יום המחר? של אותו עובד שהתלונן, בין אם להנהלה, בין אם זה שהוא פנה לאיגוד מקצועי שבסופו של דבר בא ודיבר עם ההנהלה ואיים, איך ייראה יום המחר שלו? לא הסתכלו עליו במין כזה מבט כעוס? אבל ברגע שיש לך את הליווי של מישהו שנותן לך את ההגנה, יש אנשים אפילו שחווים טראומה. אנחנו טיפלנו במישהי שהייתה חולה במשך 3 שבועות, שלא יכלה לצאת מהמיטה על אותו רקע של השפלה, שזרקו לעברה מקלדת, היא לא פגעה בה, אבל באיזשהו שיח עם המנהל הוא פשוט העיף את המקלדת, והיא נורא נעלבה. העולם התוכן שלה, העולם התרבות שלה זה כבוד ואגו מאוד גדול, כן. ולא יכול להיות שמתנהגים כך. ואתה צריך לקבל את התמיכה הנכונה, אתה גם צריך לדעת ולבוא ולהגיד, זה לא מקובל עליי. אם יש לך משהו להגיד לי, אם יש לך ביקורת על העבודה שלי, תגיד לי אותה בצורה עניינית. אני יכולה לתת עוד דוגמה שיש מקומות עבודה שיוצאים להפסקה, כולם יוצאים לפינת העישון, ואתה משאיר עובד ואומר לו, לא, אתה נשאר בפס הייצור, אתה מסתכל על המכונה, פה אתה תשתה את הקפה שלך, פה אתה תאכל את ארוחת הצהריים שלך. אלה באמת מעשים שהם משפילים. עכשיו, אתה לא יכול לומר שזה לא חוקי. אתה לא תמיד יודע איך להתמודד עם זה. ופה בדיוק בעניין הזה, ברגע שאתה בא, שם את זה על השולחן, פותח את זה לשיח, אנחנו ברוב המקרים פותרים את זה, ברוב המקרים, וזה מדהים עד כמה שבמקום עבודה מתעוררת תלונה אחת, פתאום אתה שומע את זה מעוד אנשים, פתאום אתה מבין שאתה לא לבד, פתאום גם המזכירת מנכ"ל מספרת על כמה צעקות היא חובה ואיזה השפלות, אפילו לא מפלים אותה למשל על בסיס זה שהיא דתייה, אבל אומרים לה, את והדת שלך, שיגעת אותנו עם הדת שלך, כל מיני התבטאויות כאלה שבאמת פוגעות במי שאתה, באיך שאתה ובעולם הפנימי שלך. כמה נקודות למחשבה למי שעובר על זה, ויש מה לעשות. יש מה לעשות, וגם יכולים לפנות אלינו, בלי כל קשר לחברות בהסתדרות הלאומית. יש לנו מוקד מידע שאנחנו מטפלים בפניות האלה, בכוכבית 8882, אנחנו נשמח לסייע לכל עובד שיפנה. תודה רבה לך.